ביקורת לקוח סלמוי, סניף אור יהודה, סמרקנד, מטבח בוכרי וגריל בשרים. אנחנו חוגגים היום שני דברים. אנחנו חוגגים את היום הולדת של בל, מזל טוב, ואנחנו חוגגים גם מזל טוב לי, לרגל הסיום של הדבר המגיל הזה שקראו לו אפוטרופוס רכוש שילדיי עשו לי. אבל הצדק יצא לאור, ובחג החירות יוצאים לחירות. אז זאת המסעדה. יש פה גם, טוב, קשה לקרוא ולקרוא. תראו איזה יופי הקיר. הכל בסגנון הבוכרים. איך אומרים? ברוך בבוכרי. אז זהו, שנהיה רק בשמחות.